חלק שלישי של פרק ד', אנחנו בעזרת השם, בסייעתא דשמיא נסיים את הפרק החשוב הזה, פרק ד', כל פרק הוא חשוב, אבל כרגע חשוב לנו פרק ד'. אחרי שהסברנו בקטעים הקודמים, איך על ידי הצמצום וירידת התורה למטה, יכול האדם להידבק בקדוש ברוך הוא, גם בעולם הזה הגשמי, על ידי מחשבה, דיבור ומעשה של תרי"ג מצוות התורה, והוא מחבר את עשר חלקים של הנפש, שזה שכל מידות, ותרי"ג איברים שלו וכו'. ממשיך אדמו"ר הזקן. ומאחר שהתורה ומצוותיה מלבישים כל עשר בחינות הנפש, וכל תרי"ג איבריה, מראשה ועד רגלה, הרי כולה צרורה בצורחים את השם ממש. זאת אומרת, מה שהסברנו לפני זה, בקטע הקודם, שכאשר האדם מקיים תורה ומצוות קיום אמיתי, הרי בתוך המחשבה, דיבור ומעשה של התרי"ג מצוות שלו שהוא עושה, מלובשים שם עשר כוחות, שזה שכל ומידות ותרי"ג איברים, כמו שאמרנו זה, נמצא שעל ידי זה, שאדם משיג תורה במחשבה, ועל ידי כל מצווה שמקיים דיבור ומעשה, למעשה, הרי הוא מקשר את הקדוש ברוך הוא, מתקשר עם הקדוש ברוך הוא, את אחד מתרי"ג איברי נפשו, כל מצווה שהוא עושה, מקיים אחד מהאיברים שלו עם הקדוש ברוך הוא כביכול. וכאשר הוא זוכה לקיים מצוות, כל המצוות מעשיות, בדיבור הוא עוסק, בפירוש של המצוות, במחשבה הוא משיג כל מה שאפשר לו, ועל ידי זה הוא מלביש את כל העשר בחינות של נפשו ותרי"ג איבריו בלימוד התורה וקיום מצוות. אז כל הנפש כולה, עם כל הפרטים והחלקים שלה, צרורה בצרור החיים. קשורה, צרורה כוונה קשורה, והקדוש ברוך הוא עצמו ממש. אז זה צעד אחד, מה התוצאה של לימוד התורה וקיום המצוות. ומה הדבר השני? יש את התערותא דלתתא ויש תערותא דלעילא. יש בקבלה מושג שנקרא מים נוקבים ומים טחורים. כשהנקבה מתקשדת לכבוד הזכר, אז זה מים נקובים, כביכול, מה שאנחנו עושים, תורה ומצוות, מעוררים את העולמות למעלה, ובשפע שמגיע אחר כך, קוראים להם במשל, מים דוחרים, שהשפע שמגיע מלמעלה. אז גם כאן, האדם מקשר את עצמו מלמטה, על ידי קיום המצוות, הוא עוטף את עצמו באור השם, שהוא כולו מתלבש באור השם, על ידי המצוות, ששם נמצא הרצונו יתברך. אז זה מה שכתוב, הרי כולה צרורה בצור החיים, אז יוצא שכולו אחוז וקשור והקדוש ברוך הוא בעצמו עם ממש. והתוצאה של זה, מה השפע שמגיע אחר כך? ואור השם ממש מקיפה, מקיף אותה הכוונה, הוא מלבישה, מלביש אותה מראשה ועד רגלה. זאת אומרת, אתה עושה הידבקות עם הקדוש ברוך הוא, קשר איתו, הקדוש ברוך הוא מוריד שפע ועוטף את הנפש, נשמה, רוח, נפש או נשמה של האדם, עוטף אותו באור אלוקי גבוה מלמעלה. כמו שידוע שכל הרמ"ח איברים מושכים שפע ואור שמזכים את הנשמה ועוטפים את הנשמה באור אלוקי, ושעשה מצוות לא תעשה, ומונעים מאיתנו להידבק בסתרה אחרא, מונעים מאיתנו להתקרב לרע, לא שהרע לא ישפיע עלינו ולא יטמא ולא ילכלך ולא ינק מהקדושה שלנו. אז זה מה שכתוב, מצד אחד, מצד האדם, על ידי שהוא מלביש את כוחות הנפש שלו בתורה ובמצוות, הרי הוא מקשר את האיברים שלו עם הקדוש ברוך הוא, עד שהנפש כולה צרורה בצרור החיים, וזה דיברנו לפני זה. ועכשיו אומר, ואור השם מקיף אותה, זה מה מצד הקדוש ברוך הוא כביכול. כשאדם עוסק בתורה מלמעלה, מלמעלה נמשך עליו אור השם שעוטף אותו לגמרי, עד שאור השם ממש מקיף אותו, מלביש אותו מהראש עד הרגליים וכו'. זאת אומרת, נעשה שאור, כביכול, אור השם נעשה מלבוש לנפש האדם, כמקיף וחודר את כל הנפש מראשה ועד רגליו. ואז מביא לכאן האדמו"ר הזקן שני פסוקים, מביא לנו הוכחות, כמו שכתוב בשמואל ב', פרק כ"ב, פסוק ג', גם בתהילים כתוב, י"ח ג', צורי יחסה בו. מה זה צורי יחסה בו? הפנימיות שזה יכסה בצילו, הכוונה שאני צורי, הוא המבטחי, הוא הצורי, הוא כמו צור, זה סלע, כמו שסלע אי אפשר לשבוע, שמגן עליך בן אדם שמסתתר מאחוריו, אז ככה הכדור ברוך הוא צורי, הוא מגן עליי, יחסה בו, אני בתוכו, הוא עוטף אותי, אני כולי מחסה, הוא מחסה שלי, כמו מחסה שאדם עוטף את עצמו במחסה, כך אני מתכסה בכדור ברוך הוא.
זה הכוונה להתכסה בצילו, שאדם מקשר את עצמו על ידי הנפש, רוח נשמה שלו, כולם מתקשרים בקדוש ברוך הוא על ידי השלושה מלבושים, שמחשבה דיבור ומעשה, של תורה ומצוות שאדם לומד, חושב, מדבר ומקיים וכו'. וכתיב עוד כתוב בתהילים פרק ה' פסוק י' ג' כסינה רצון תיאטרנו. מה זה צינה? צינה זה מגן, ככה כותב רשי, רצון תיאטרנו, הכוונה שהוא רצונו וחוכמתו יתברך, המלובשים בתורתו ומצוותיה. זאת אומרת, זה העניין השני, שהקדוש ברוך הוא בא, משפיע מלמעלה, כן, אחרי שאדם עושה את שלו, הכוח הוא משפיע עליו שפע ועוטף את הנשמה שלו מלמעלה, כמו מגן שפורס האדם, חייל בשדה, מכל הצדדים, מגן, פורס על עצמו משהו והוא מסתתר בתוכו, יורה בתוך הבונקר, לא משנה איפה, אז ככה הקדוש ברוך הוא, צינה רצון, תאטרן אותה, לאתר זה לסובב, כמו עטרה, כמו כתר, ככה הקדוש ברוך הוא מסובב את האדם, ובאור השפע האלוקי שמגיע מלמעלה. אז אם כן, נמשיך לקטע הבא. ולכן אמרו, פילי פלאים, יפה שעה אחת, ככה כתוב פרקי אבות, פרק ד' משנה י' ז', יפה שעה אחת, בתשובה ומעשים טובים, בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. על פי זה, על פי כל מה שהסברנו עד עכשיו זה יובן, זאת אומרת, לכאורה אינו מובן, איך ייתכן שמעשים טובים שאנחנו עושים כאן בעולם הזה, עולם גשמי, עושים פה מעשים טובים, עם הגוף המוגבל, והשכל המוגבל, והכל אנחנו מוגבלים, עושים איזה מצווה קטנה, לכאורה, דבר קטן, ונותנים למישהו מקום לשבת, מישהו קשה לו, עושים חסד למישהו, סליחה, מחייכים למישהו, אומרים איזה מילה, עידוד. אז המעשה הקטן הזה, לכאורה, הוא גדול, שזה יותר טוב מכל חיי העולם הבא, איך זה יכול להיות? הרי פה אנחנו מוגבלים. אז התשובה לזה, לפי פשטות, מה שדיברנו עכשיו, שתשובה מעשים בעולם, אז בעולם הזה, הם עצמם. לפי הפשט, יוצא שהמעשים טובים בעולם הזה, זה הכנה לעולם הבא. אז אם אתה תכין את עצמך פה, אז יהיה לך את העולם הבא. זאת אומרת, זה הכנה. אבל לא שזה העיקר. אבל לפי החסידות, מה שלמדנו עכשיו, שזה עצמו כאן בעולם הזה, הדברים הקטנים שאנחנו עושים, המצוות, שלכאורה נראה דברים פשוטים, להגיד מילה טובה למישהו, לחייך למישהו, לעזור למישהו, ללמוד תורה, לתת צדקה. לא משנה, כי הדברים האלה הם יותר טובים ממה שאדם שבגן עדן ונהנה מזיו השכינה. למה? תראו מה שאומר בהמשך. כי העולם הבא הוא שנהנין מזיו השכינה, שהוא תענוג ההשגה. מה זה העולם הבא? מה שאי אפשר להשיג כאן בתוך הגוף, עולים למעלה לעולם הבא, ואז יש נשמה, נפש או נשמה, כל אחד והכלים שלו, הוא עלו רוחני, ואז הוא יכול להשיג דברים שפה בגוף היה מוגבל ולא יכל להשיג. שם הוא יכול להשיג את זיו השכינה. פה אי אפשר להשיג זיו השכינה. נכון? אבל זה מה שאומר, אז מה אפשר להשיג שם למעלה? כי ואי אפשר לשום נברא, אפילו מהעליונים, שם למעלה, גם מישהו גבוה גבוה, חס וחלילה, שמשה רבנו, שהאדם הראשון, שאברהם אבינו, כל הצדיקים, מלאכים, הם לא יכולים להשיג, כי אם איזו הערה מאור השם, איזו הערה, זה לא האור עצמו, איזה אור אחד, איזה ניצוץ אחד שיוצא, איזה קרן אור אחד, מזה אפשר להשיג, אפשר לתפוס. ולכן נקרא בשם זיו השכינה, רק זיו והערה. אז אף אחד לא יכול, גם לא מלאכים, להשיג את האור עצמו, את השם עצמו. אז אפילו כשהנפש היא למעלה, בלי הגבלות של הגוף, אז זה מה שהיא יכולה להשיג. מה שאין כן, מה אמרנו? שאדם פה בעולם הזה ועושה תורה ומצוות, הוא מחבק את הקדוש ברוך הוא, האור השם ממלא אותו, וגם עוטף אותו, הוא מצדו, הוא מצדו, הוא מתקשר לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא עוטף אותו גם כן. וזה מה שיגיד בהמשך. אבל הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, לד מהשבה, תפיסה בכלל, שמה למעלה, כשהנשמה בלי הגוף, והיא נמצאת שמה, וצדיקים יושבים, ותורתם ראשיים, נהנים מזיו השכינה. אי אפשר להשיג את הקדוש ברוך הוא. קדושה ברוך הוא. הנשמה כמה שתהיה גבוהה היא מוגבלת. והאינסוף ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אין בו תפיסה, אי אפשר להשיג אותו כלום. אז איך אפשר? אז לא שייך שהדרגה הכי גבוהה בנפש, ברוח, בצדיקים, במלאכים, לא יכולה להשיג את האור אינסוף ברוך הוא. מתי אבל כן אפשר לתפוס את הקדוש ברוך הוא? כביכול להשיג אותו ולחבק אותו? כי אם כאשר תפיסה ומתלבשת בתורה ומצוותיה, הקבוכו ילדי שהשתלשלות, השתלשלות, השתלשלות של העולמות, והתורה ירדה וירדה וירדה והתלבשה כאן, בדיו, בקלב, בספר תורה, במטבעות של הכסף, באור הבהמה וכו' וכו'. אזי היא תפיסה בהן, עכשיו היא תפוסה בתוך הגשמיות, ומי שעושה עם זה מצווה, שזה רצון יתברך, הוא מתקשר, הוא מחבק את הקדוש ברוך הוא.
ומתלבשת בהקדוש ברוך הוא ממש. דאורייתא וקודשא בריך הוא כל אחד. זה רק כוח של הנבראים שהם מוגבלים. לקדוש ברוך הוא, אנחנו מוגבלים, אבל הקדוש ברוך הוא לא מוגבל. הוא נתן לנו את התורה, ושם הלביש את רצונו. הבלתי מוגבל, הלביש את זה בתוך התורה. כל חוכמתו, הכל נמצא שם. וכאשר הנשמה עוסקת בלימוד התורה וקיום המצוות, אז היא תפיסה, היא תופסת ומתלבשת בקדוש ברוך הוא ממש. למה? כי קודשא בריך הוא ואורייתא חד הוא. כמו שדיברנו. ולכן יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל מיליונים מיליארדים של חיי העולם הבא. ואף שעבד אמר, יוצאים כאן, למדנו כאן דבר נפלא, איזה מוסר השכל גדול, שעיקר ההתקשרות ודבקות של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, זה העבודה פה בעולם הזה, בעולם, בגוף הגשמי הזה, בעולם הגשמי הזה. לכן, זה הטעם גם כן, שאנחנו רואים שעבדי השם, חסידים, שעובדים את השם דרך החסידות, הם רואים את, את העולם הזה עיקר, תחליט, לא, נגיע לשם, ואומר, לא, לא צריך גן עדן, לא צריך כלום, העיקר פה אנחנו דבקים בשם. מה זה שלשם הזה יהיה חלק קטן, פה זה הרבה יותר גבוה. נמשיך, יש לנו כאן איזה, יש לאדמו"ר הזקן כאן איזה כביכול, איזה שאלה, הוא שואל את השאלה ועונה, והשאלה היא כך, ואף שהתורה נתלבשה בדברים תחתונים גשמיים. רגע, רגע, אתה אומר לי שפה זה יותר? פה אני מחבק את הקדוש ברוך הוא? פה הכל גשמי, אני לא רואה, זה מוסתר. אני מחזיק מטבע ביד, אני מחזיק בהמה, אני מחזיק סל של זקן, נותן לי מישהו כיסא של אוטובוס. אני לומד תורה, אני לומד כל אותיות. אז איך אני תופס דבר גשמי? איפה אני? לא משיג את הבורא יתברך, זה מוסתר פה. בגן עדן, בעולם הבא, ממש נהנה, רואה את הזיף, נכון זה זיף, זה קטן, זה חלק קטן, אבל אני תופס אותו ממש, וכאן אני לא רואה שום, אפילו זיף אני לא רואה כאן. אז איך זה שפה יותר גבוה מאשר בגן עדן בעולם הבא? התשובה, נמשיך אדמו"ר הזקן, והרי זה כמחבק את המלך, דרך משל. משל, אדם בא, המלך אומר לו, המלך מרשה לו לחבק אותו, הוא מחבק את המלך. מה הוא מחבק? המלך הרום חס וחלילה? לא. המלך יש לו בגדים, וחבב מלא מעילים, וחליפות, וכל מיני דברים, ופרווה. אז הוא מחבק את המלך, הוא לא מרגיש את הבשר של המלך, הוא מרגיש בגדים. אבל זה נקרא שהוא מחבק את המלך. שאין הפרש במעלת התקרבותו ודבקותו במלך, זה לא משנה. אם יש למלך שני בגדים, או חמישה בגדים, או בגד אחד, או עשרה בגדים, זה לא משנה. אני מחבק את המלך. בין מחבקו כשהוא לבוש לבוש אחד, בין שהוא לבוש כמה לבושים, מאחר שגוף המלך בתוכה. כך זה גם במשל, שהתורה המצוות נתלבשו בדברים גשמיים. אבל ההתלבשות הזאת היא לא יכולה להעלים ולהסתיר את האור של השם. נכון שאני כרגע בגוף לא מרגיש, אבל אני כן מחבק את האור של השם. אני כן מרגיש, מדבק בשם כאן. אז כרגע הגוף, הנשמה מרגישה. כי שמחבק, אני הגוף מסתיר, אבל הנשמה מתקדשת ומזדככת על זה שמחבקת את האור של השם יתברך, אין סוף ברוך הוא. אז מה אם אני הגוף לא מרגיש? אני מחבק את המלך. אתם לא מרגישים כלום? צדיקים כן מרגישים. מי שלא מרגיש, כנראה שהגוף שלו עדיין קשור לעולם הזה, לאוכל, לתאוות, לכל מיני דברים של העולם הזה. אז לכן, אז הוא לא מרגיש את האור השם שבתוך התורה והמצוות. אבל צדיקים שמזכים את החומר מרגישים כאן. הגוף נהיה זך, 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 אז כמה שהגוף מזדכך יותר, אפשר בכל מצווה להרגיש את האור השם שנמצא שם. ועוד נותן לנו עכשיו ההמשך, שהקדוש ברוך הוא מוריד, הרי אמרנו שמוריד שפע מלמעלה ועוטף את הנשמה. אז מה, לא מרגיש, יש לי גוף. הלבושים שזה מחשבה, דיבור ומעשה, זה עוד בפנים, בתוך הגוף, ובתוך זה יש את העשר כוחות, נפש, שכל ומידות, ותרי"ג איברים. אבל זה, הכוח עוטף את האור מבחוץ, אני לא מרגיש את זה בתוך הנשמה בפנים. וכן אם המלך מחבקו בזרוע, נגיד המלך בא יחבק מישהו, אז מה אם לך יש בגדים? המלך מחבק אותך. גם כשהיא מלובשת תוך מלבושיו. היד של המלך יש לו גם כן מלבושים, הוא עוטף אותך. הוא מחבק אותך או לא? כן. אז מה אם אתה לא מרגיש את היד, בשר ממש של המלך? לא, לא צריך. אני יודע שהמלך, אני מרגיש, המלך מחבק אותי. אז כך גם בנמשל. להפיע אף על פי שאור השם, הוא מקיף את האדם. מי שלומד תורה ומקיים מצוות. ואז מלובש בתוך זה התורה מצוות.
כפי שהם מלובשים כאן למטה בדברים תחתונים גשמיים. אבל זה לא הסתר, זה לא מסתיר את אור השם. אור השם ממש מקיף ומלביש אותו. כמו שכתוב, מביא לנו פסוק, וימינו תחבקני. הקדוש ברוך הוא מחבק אותנו ביד ימין, שזה יד ימין זה חסד. שהיא התורה שניתנה בימין. על החיבוק הזה של הקדוש ברוך הוא, שמחבק את האדם, זה משקיל ומחבק אותו בזרועו, נאמר וימינו תחבקני, שימינו של הקדוש ברוך הוא כביכול מחבקת את האדם, שזה התורה שניתנה ביד ימין, כמו שכתוב מימינו, אשדת למו, והכוונה כאן לאור השם, המלובש בתורה, שהוא מחבק ומקיף את כל הנפש של האדם, שלומד תורה ומקיים מצוות, שהיא מבחינת, שהיא ימין, מבחינת חסד ומים, אז יד ימינו של הקדוש ברוך הוא זה מרמז על החסד, המים זה התורה שיורד מקום גבוה למקום נמוך, התורה נמשלה למים, השפעה שיורד מלמעלה למטה זה נמשל למה, זה משל, זה מים. כך התורה ניתנה בימין, כי ניתנת דבר ישראל, הכוח הוא נתן תורה בתור חסד, איך אומרים, היכל להוציא אותנו מהמדבר, קחו, הייתם עבדים, נוציא אתכם בני חורין, ניתן לכם זה, קחו, בסדר. ניתן לכם אוכל ושתייה, אני הוצאתי אתכם, אני אדאג לכם, ניתן לכם אוכל ושתייה, ניתן לכם מדינה, ניתן לכם נשק, טנקים, ניתן לכם הכל. בסדר. אבל תורה ומצוות לא הייתי חייב לתת. לא הייתי חייב לתת. תורה זה בחסד. לכן אומרים, אנחנו עושים זכר לענני כבוד בסוכות. מביא את זה הבני שכר, מביא את זה הרב חידה, מביא את זה. למה? תורה לא היה חייב לתת. ענני כבוד לא היה חייב. מחל להוציא אותנו למדבר, נתן לנו באר, של בארה של מרים, בסדר. למה לא עושים זכר לבארה של מרים? כי זה מים, אני חייב, אני מוציא אותי, הוציא אותי ממצרים, רוצה להעמיד אותי במדבר, חייב לתת לי מים, נתן מים, בארה של מרים. מה אוכל לא ייתן לי, אז בשביל מה הוציא אותי? נתן מן, אז אין זכר למן, ואין חג זכר למן, ואין חג זכר לבאר. אבל ענני כבוד שבזכות אהרון, כן יש חג, למה? כי לא היה חייב לתת לך מזוג אוויר ענניים, שמחפשים את הבגדים, ומיישרים את השטח, ומזוג אוויר בפנים, מרגישים טוב, מרגישים כיף, זה לא היה חייב, זה חסד, אז על חסד עושים חג. ולכן, גם בברכת המזון, על התורה אנחנו מברכים, באוכל אומרים, נברך אלוקנו, אלוקנו זה דינים. על אוכל, כי אוכל חייב לתת, אז זה דינים, זה דין שהוא חייב לתת לנו אוכל, לכן אלוקנו זה דין, אבל תורה לא היה חייב לתת, לכן שואלים לתורה, ברוך הוא את השם המבורך, י' כ' ו' כ' שזה חסד ורחמים, להגיד לנו שאנחנו לא היה חייב לתת, ונתן לנו את זה, וכל זה מאהבתו התברך, נתן לנו את התורה, נתן לנו דברים שלא היה חייב, וזה החיבוק של הקדוש ברוך הוא, שנמצא בתוך התורה והמצוות, שברגע שעושים הכוח הוא בא ומחבק את האדם, ועוטף אותו מכל הצדדים, וימינו תחבקנו שנזכה להרגיש את החיבוק נזכה להרגיש אור השם בתורה, במחשבה, דיבור ומעשה שאנחנו עושים, בקיום המצוות, בלימוד התורה, בהשגת התורה. נזכה להרגיש את האור השם שנמצא בתוך המצוות, ונזכה להרגיש גם אחר כך את החיבוק, הימינו של השם, וימינו דך בקני, אמן, כן יהי רצון. תם ונשלם פרק ד' בספר התניא, אמן, כן יהי רצון. להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו ולגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.